דרורה רוזן, שלום לך. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, טוב, אז אנחנו רוצים לקחת אותך 70 שנה אחורה, בדיוק ביום הזה, את גרה בתל אביב, עדיין ילדה, ומה את רואה בחלון? אנחנו קמים בבוקר, אני אז בת 7, יש לי אח בן 4, ואנחנו רואים מסביבנו לבן, אנחנו גרנו בדרום תל אביב, לרחוב לוינסקי, פינת לבנדה, מאחורי התחנה המרכזית הישנה, ומסביבנו לבן בחצרות ובבתים, ולא הבנו מה זה. אז אמא שלנו, שהיא הייתה ילידת פולין, אמרה לנו, זה שלג. וברדיו כנראה הודיעו שאין בתי ספר, ונשארנו בבית, אחי גם היה קצת חולה, והיא הלכה לעשות קניות, אז הלכו כל יום לקניות, בקושי היו מקררים, והשאירה אותנו בבית, ואמרה לנו לא לצאת מהבית, ואנחנו גרנו בקומה שנייה, ואיך שהיא הלכה, אז אנחנו ירדנו, אחי היה שובב קטן, ורצה לרדת לגעת בשלג, ולקחנו קצת שלג הביתה בחופנים של הידיים, ושמנו במרפסת, וכשהאימא חזרה, היא כעסה מאוד מאוד על המעשה השובב שעשינו. אבל זה היה ממש מוזר, אבל תענוג גדול מאוד, משהו ייחודי. תגידי, עד כמה זה היה מפתיע? כי אנחנו יודעים שהיה מדובר אז בחורפים מאוד קשים. כמה הופתעו בתל אביב מהשלג הזה? אני לא יכולה לדעת מה חשבו המבוגרים. רבים מהמבוגרים היו יוצאי אירופה והכירו את השלג ואהבו אותו. קשה לי לזכור מה הייתה התגובה. הילדים מאוד שמחו לראות את זה, אבל זה היה חורף שכולו גשמים, וגם השלג באותו יום, עד הצהריים כבר לאט לאט התמוסס, אבל זה היה שבוע של גשמים נוראים, ואנחנו גרנו לא רחוק מאזור לגרדיה, שהיום זה איילון, אבל אז קראו לזה ואדי מוסררה, והיו שם באזור, לא ברחוב שלנו, אבל ברחובות הסמוכים היו כל הזמן הצפות, ובאמת זה גרם לנו כמה ימים של הפסקה של בית ספר, לא יכלו ללכת לבתי הספר, הרחובות ממש גם מהגשם וגם מהשלגים, הרחובות היו ממש מוצפים. ותגידי, מאז כבר... הילדים, כן. מאז כבר 70 שנה, את בטח פותחת כל חורף את החלון, מקווה שיהיה שלג כמו שאת זוכרת, ואין. נכון, ברד לפעמים יש, אבל שלג לא. בשביל שלג צריך לנסוע לחרמון פעם בכמה שנים. את הילדים שלי שגדלו, באחת השנים בשנות סוף שנות ה-70 או ראשית ה-80 לקחנו לירושלים, אז עוד לא היה לנו רכב, נסענו ברכבת, הייתה איזה רכבת לירושלים, ונסענו כן. ברכבת לראות שלג בירושלים. שלג בירושלים זה עוד משהו שקורה, כן. שלג בתל אביב, לצערנו כבר לא כל כך לא, דרורה. של... כן. תודה רבה ששיתפת אותנו כן. בזיכרונות שלך מלפני 70 שנה, תודה. תודה לכם, כל טוב.